רבותיי, מרן בסימן קופה, מה זה סימן קופה, רבי יובל? עוד רגע, אני אתן לך את הזמן. מרן בסימן קופה, מה זה קופה יאי? סימנח כוס קפה. קפה. אתה רוצה לשתות כוס קפה? אביאל. מתי שותים כוס קפה? שמעת בכל דבר הבא. סועד, רוצה לשתות כוס קפה, כן? אומר מרן, ברכת המזון, כן? אדם רוצה עכשיו אכלת, שנימה ואכלת ושבעת, כן? וברכת את השם אלוקיך. אדם אוכל ושבע צריך לברך, כן? זה חיוב מהתורה למי ששבע, כן? מי שלא שבע, אדם שאוכל ולא שבע, דוגמה, הוא אכל חצי פיתה, הוא לא חייב, הוא לא חייב. יש כאלה שאוכל גם פיתה ולא שבע. הוא אכל גם פיתה ולא שבע, זה קצת מוזר לי, אבל טוב, בסדר. מוזר? פיתה? אם אדם עומד לקבוע, מה זה פיתה בשבילו? אם הוא מקנה, מה? כמה שתרצה. אין עוד מבדול, כנל, כנל. אז אם הוא לא שבע מהדין, מהתורה הוא פטור. אבל אם הוא שבע מהדין, אז הוא חייב מהתורה, אם הוא שבע. אם הוא לא שבע, הוא פטור מהתורה, אז התורה לא חייבה אותו, אבל חכמים תקנו לברך ברכת המזון מדי רבנן. אם אדם אכל פחות מכזית ושבע, כן? הוא חייב מהתורה. אז יש ביור הלכה שמפלפל בזה, אם הוא זקן או חולה. אם הוא זקן או חולה. רגיל, רגיל. ודאי שלא, ברור שלא. למה, למה? ברור שלא, הוא בטל על דבר כזה, הוא לא אכל אפילו כזה. אבל סבע. שנייה אחת. כתוב בסבע. כתב מרן, ברכת המזון נאמרת בכל השם. אכילה. אתה לוקח את השני הקצוות. אכלת, אכלת, כנראה אכילה, וכנראה שיעור של אכילה. רבי ברוך, ברכת המזון, אומר מרן, בכל לשון שאתה מברך. ודווקא אומר הרב שהמבין באותו הלשון, כן? עכשיו תגיד לי, שלישי, האם עכשיו אני צרפתי עכשיו? איך זה? שובו פה, כל מיני דיבורים שלהם בצרפתית. פה לפרסם? פה לפרסם, שובו פרסם, פה פרסם, כן, כל מיני פרסם, מעלות הרבה מאוד צבא כשאמר, כן? אז הוא עכשיו שואל אותך, תגיד לי, ברוך, אני יכול לברך ברכת המזון עכשיו בצרפתית? כן. הוא עכשיו... מה זה צרפתית? שזה כתוב וזה יגיד ברוך אתה, ככה או לא? כן, ברור. צרפתית, דבר צרפתית. לא ברוך אתה, משהו אחר? תרגום, תרגום צרפתית. גוד, יעני גוד, יגיד גוד, יגיד גוד. גוד איך מדבר, יגיד באנגלית, יגיד ברוך. אז יגיד גוד. כן. מה אתה עדיף לברך, בצרפתית או בלשון הקודש? או שאין הבדל? מי שיבין מה. בלשון הקודש, בוודאי. מה זה? בלשון הקודש. בלשון הקודש, אפילו האדם, אדם שהוא לא מבין בלשון הקודש, מצוין. אומר הבח בסימן קופצד ג' כל זה מן הדין מותר לברך בכל לשון. אבל מצב נוכל לברך מה? בלשון הקודש אפילו שהוא לא מבין. זה החידוש. אם אנחנו עושים רגע. זה החידוש. אם עכשיו, עכשיו השם, זה מה שעכשיו בא לומר. אם אדם עכשיו שומע קידוש בליל שבת, בסדר? כן. הוא בבית חב"ד בארצות הברית. כן. הוא לא מבין, הוא לא מבין את שפת הקודש. כן. לא מבין, שומע קידוש עכשיו. הוא שומע בעברית, יום השישי, ויחולו השמיים והארץ. כן? הוא לא מבין את שפת הקודש. זה מה שאני אומר, הוא יכול לצאת את החוק. יוצא, מה זה יכול להיות? יוצא. הוא לא מבין. לועזי שבירך בישראלי קודש, יצא. מה, קראו להם בתורה אחרת? מה הם עשו שם? איך חזקיית התורה? יוצא או לא יוצא? יוצא, יוצא, יוצא. אדם שומע קידוש, אנחנו נמצאים בבית חב"ד בארצות הברית, קם חב"דניק צדיק יסוד עולם, אומר להם רבותיי, אני מכוון להוציא את כולם, יום השישי ויחולו השמיים והארץ וכולי. סברי מרנן, ברוך אתה וכולי, בורא פרי הגפן. ההוא האמריקאי שומע את קוראים אמן, הוא עונה גם אמן. ברוך אתה השם, ברוך אתה מקדש, השבת, כולם אמן, עונה אמן. בצד החובה עולה. כן, כן. שולחן ערוך רבותיי פוסק בסימן קצ"ד בסעיף א'. שניים שאכלו, אף על פי שבברכת המוציא פותר אחד את חברו, מצווה להיחלק שברך כל אחד ברכת המזון לעצמו. כן, ברכת המזון מצווה כל אחד ברך לעצמו, ברכה ארוכה, קשה מאוד לצאת את החולים שומע כהן. במה דברים אמורים כשהיו שניהם יודעים לברך ברכת המזון? אבל אם אחד יודע והשני אינו יודע, יש הרבה סבתות, בפרט בעלייה מתימן, לא לימדו אותם בתימן לברך. סבתא שלי אומרת שכל מי שכל המלמד את ביתו תורה כאילו לימדי תפלות, הם לא, אז מה הם עושות? הבעל מברך, ברוך אתה השם במזון את העולם כולו בטובה, והיא שומעת. מה הדין? אומר מרן יצא, למה? למה? אבל אם האחד יודע והשני אינו יודע, מברך היודע ויוצא השני, אומר מרן, אם מביא לשון הקודש, אלא שאינו יודע לברך, וצריך לכוון מילה מילה לשמוע. אבל אם אינו מבין את לשון הקודש, אינו יוצא את החובה בשמיעה. חידוש. פסק השולחן ערוך, אמריקאי ששומע קידוש, שומע
הוא לא מבין, הוא לא יוצא דחווה. אז גם מגילה אותו דבר. הוא לא שם, הוא לא מבין. מרגילה יש פלפול אחר. יש שם עניין של פרסום מניסה עוד רגע. שומע, מרגילה בלועזית, יצא משנה, אז זה משהו אחר. אז כן. אבל קידוש, אם אתה לא מבין מה שאתה זה מעדין, כן? אתה לא יוצא. הרבה, ופה פלא גדול, פה זה משהו עצום. מקל בזה. הוא אומר, הפסקים האשכנזים מקלים בזה ואומרים, שדעת ראשי ככה, שגם אם אתה לא שומע אתה רוצה. בא הגאון הרב עובדיה ושואל, תגיד לי, ואם אני יתרגם לו את הקידוש למילים לטיניות, דוגמה באנגלית, אני אכתב לו, ברוך אתה, אדון. הוא לא מבין, מה זה עושה? הוא לא מבין, אבל הוא מוציא את זה בפה. הוא לא שומע, הוא מוציא את זה בפה. אבל הוא לא מבין. הוא לא מבין אבל, יפה, אבל הוא מוציא, אבל הוא מוציא. אבל הוא לא מבין. הוא מוציא, הוא לא יודע מה שהוא מבין, הוא לא יודע מה שהוא אומר. אבל פה זה יותר טוב, הוא סוצר מוציא מהפה, הוא לא שומע ממישהו. אתה עכשיו בירכת עכשיו, ברוך, אתה השם, באנגלית. ואתה לא יודע מה אתה מוציא מהפה, אבל אתה אומר, ברוך, אתה, שאל, אוקיינו, שהכל נהיה בדברו. פוסק הרע בשוט יביע עומר, מורד ורבנו. יוצא. ספק ספקה לכולה, להקל, לצאת ידי חובה בדבר הזה, הם באותיות לטיניות. אבל זה דאורייתא. יש לו את הספק ספקה להקל. שמה, לחקת את הפוסקים. לחקת המזון. עושים ספק ספקה אפילו בדאורייתא. כל הנוסח. אז מה עוד צריך את כל הברכה? הנוסח לא מהתורה. בוא נפריע, וגמרנו. לא משנה, הנוסח, לפי הרמב״ם הוא לא מהתורה, אבל הוא לא מהתורה. המצווה היא דאורייתא. החיוב כן, אבל לא... אתה חוזר, אז הנה, לא, אתה תחזור. כן, ודאי, ודאי, אתה צודק, כן, ודאי, בואו. מה אתה אומר? מה עוד צריך את כל הברכה? שברך בוא נפריע גפן, וגמרנו, לא? מה זאת אומרת? יום השישי, איך לא שמע עם כל הנוסח הזה. נו. אז הוא יגיד, רק בוא נפריע גפן, ברוך אתה השם. אבל אם הוא לא יברך, מקדש השבת, הוא לא עושה קידוש. בלילה, לא נחשב? בלילה. אם הוא לא אומר מקדש השבת, הוא לא יוצא. אז זה פתרון שהרב עובדיה כתב בשביל תביע עומר לאותם האמריקאים, שלא מבינים שפת האם, והם לא שומעים, הם לא יוצאים את החובה לפי דעת מרן. אומר להם הרב עובדיה, תיקחו סידור, תתרגמו להם באותיות בלטיניות את כל הקידוש מאנגלית, מעברית לאנגלית, ואז על ידי כך הם מוציאים פחות בפה, אפילו שהם לא מבינים משהו, אבל הם מוציאים בפה, זה שפיר, תפה, זה יותר טוב, ולכן הם יוצאים את החובה. לא עדיף שיהיה פורגם, במקום ברוך, יגיד להם מילה באנגלית, שהם מבינים את המושג שהם אומרים, מה עדיף? שזה מילים עבריות שהם לא מבינים כלום, או מילים אנגליות שהם מבינים? טוב, הרב כותב שמה שככה יעשו, יתרגמו להם. לא עדיף שהם יגידו מילים אנגליות שהם מבינים אותם? טוב, אם יגידו ככה זה גם טוב, כן, זה טוב, הם יבינו את זה. אשכנזים, יש לה רוסים, הרוסים, יש להם רוסים. נכון, בחב"ד, ראיתי, יש להם. עכשיו שימו להם רבותיי, יש להם, כן, יש להם, שימו להם רבותיי. ברכת המזון רבותיי. ידוע שכמה זמן יש לברך ברכת המזון? 72 דקות? לא, יש את כל זמן שהאוכל לא... יחזקאל, אני ואתה יושבים בברית מילה, יושבים לאכול עכשיו סעודה שנוטלים ידיים מחזקאל. סיימנו את הברית מילה, שלנו חצי שעה, שעה, שעה וחצי. פתאום תורא איזה בן אדם אחד מכניס את היד, לוקח את חד לחיתה ומכניס את הפה. אתה מכיר את אלה? מכיר אותם? ראית אותם עושים את זה? לא, סתם, אני אומר, מה אתה עושה? הוא אומר, לא, שלא יעבור לי הזמן שברכת המזון. אה, כן, כן. מכיר את זה? הוא לא צריך, אז בוא תשמע, אני שמע טוב. לא, עד שיהיה רעב. שוען האור פוסק, כן? בסימן, קפ"ד, סעיף ה', עד למתי יכול לברך, אומר מרן? עד שיהיה רעב, מאותה סוף. עד שיתעכל המזון במעב. וכמה שיעורו? כמה זה השיעור שיתעכל המזון במעב? פרסה, הילוך פרסה. כל זמן שאינו רעב מחמת אותה אכילה. אני הייתי רעב, אכלתי. עכשיו, מתי, כזה שתברך, כל זמן שאני עדיין לא רעב מחמת אותה אכילה. הבנת? כל בן אדם זה אינדיבידיאלי. דוגמה, אני רגע הולך עוד לשם ב-9 בבוקר, ואחר כך ב-1 וחצי. אכלתי ב-9 בבוקר, ב-8 בבוקר פת אחרית. בסדר? יופי. אני לא ברך את ברכת המזון. 1 בבוקר נזכרתי, אני עדיין שבע הכל, אני לא רעב מחמת אותה אכילה. ואני יכול לברך. מצוין. אתה, אני היית רעב אחרי שעתיים, אתה לא יכול לברך. זאת אומרת, כל זה אינדיבידיאלי. מה נפקא מינה? בוא שמה נפקא מינה. מה זה? מה, אין דבר כזה? אין בן אדם בעולם? הוא אכל פית, הוא בדרך כלל רגיל לאכול שתי פית, אכל פית, קצת צבא. יש כזה מציאות, באו, יש את זה לבית. בטח שהוא. אנשים ענקים. אתה חטף משהו. חטף משהו. ולהפגיע את הגביעה. חצי שעה פתאום עוד פעם. אדם עומד בגבוה, חצי פיתה הרגיע אותו. אה, זה לא סבא. לא, לא, סבא, אכל פיתה. לא, חצי פיתה. נסביר, נסביר. אם בן אדם... חצי פיתה יש בקר. אסי, אסי, בוא תשמע, בוא תשמע. בוא תשמע. לא, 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 לא. תשמעו טוב, לא, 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 תשמעו טוב. סבא או לא סבא? לא הבנת. מה טוב? אם אדם אכל פיתה... לא סבא אתה. תהיתי? וסבא? סבא?
אם הוא סבע, יש לו סביעה, לעולם הוא לא ירעב תוך חצי שעה, לעולם, זה נגד כל הסכנים. מה הקשר סבע או לא סבע? הוא מתחייב בברכה כזית, מה הקשר? רגע, נשמעת עוד. רגע, אם תגיד לי שאדם, דוגמה, היה רעב, אכל פיתה ולא הסביע אותו, הוא היה לו סדר, הוא קצת היפס אותו, נרגעתי, אני רגוע, או לא סבעתי, אני טיפה לא בקטנה, הרגיע אותי, כן? אז כמה זו יש לו לברך, יש מחלוקת גדולה בין הטז למגן אבא. ילקוט יוסף פוסק השתת הטז, אני לא רוצה להגיד לדבר הזה, הוא כותב שיש לך 72 דקות. בסדר? כי לא סבעת. והמגן אברהם כותב שאין לך 72 דקות, יש לך הרבה פחות מזה. כמה זה הרבה פחות מזה אומר המגן אברהם? כל עוד שאתה תהיה, אם תחזור למצב הקודם שלך, כמה זמן ייקח לחזור למצב הקודם שהיית רעב? כי לא סבעת 100%. כמה זמן? אומר, זה פחות משתמש, זה יכול להיות גם 40 דקות, יכול להיות גם 50 דקות. תלוי כמה אכלת. בדיוק, תלוי כמה אכלת ותלוי באדם. תלוי באדם, בגופה. לכן אם אדם אכל ולא סבע, השתדל לברך ברכת המזון לפני 72 דקות אפילו. בסדר? לחוש שיטת המגן אברהם, בסדר? ודאמה. כן, למרות שהביאור הלכה הלך כדברי התז. מה זה? הוא כאילו מצרף לו, חצי שעה, הוא לקח את אחד לחם, הוא יכול להגיד. אבל לא צריך, עדיף שיוכל כמו בן אדם. לא, אבל יש כאלה זה יפי בשולחן, כמו שאתה אומר, אלה לוקחים שלא יעבר להם הזמן. אז הוא אומרים... אתה חושב שהלך, מה זה מושב שעות של משתם בכל? אבל אני מושב אותו פעמים, זה לא נכון. אבל זה החמרה, לא? זה לא החמרה לעשות את זה. הוא רוצה לברך עכשיו. אתה יש לו ספקות, אני יודע מה עבר, לא... רגע, יופי, רגע. כן, אבל מתי אתה נכנס לספקות? כשאתה יושב באירוע, ואתה אוכל ולא שבע, אתה נכנס לספקות. אבל אם אתה ישבת באירוע ואכלת לחמנייה עם סלטים, עם חומוס, עם חתיכת דג, מה, הם לא שמעים מזה? אדם לא אכל. רגע. הם לא שבעים מזה? ודאי שהוא שבע. ואם הוא שבע, בדרך כלל רוב, ככל הייתי אומר, המוחלט אפילו, של בני אדם שהולכים לאירוע, הם אוכלים והם שבעים מה שהם אוכלים. למה? הם אוכלים, עושים טיית ידיים, הם עושים, אוכלים סלטים, סלט מדבורה, סלט חצילים, סלט מיונז, סלט חומוס, קוסם וסלטים. זה לא שאלה בכלל, למה לא שאלה? רגע, ואז... אתה מביא צ'ק ב-300 שקל. הוא לא יכול כדי סביעה? ודאי. אבל תשחית, מה? יפה, אז זה שם, לא צריך לעשות את הקומבינות עם הלחמים. מה זה הקומבינה? איפה זה יצא הדבר הזה? לא צריך. למה? כי מרן אומר, יש לך כמה עד שיתעכל המזון שבמאב, איפה? מדר, ארוך השולחן כותב עד שש שעות, אבל שש שעות, פעם אחת התקשר לאיזה אברך תמיד חכם, והוא אכל בשעה שמונה. הוא שמונה בבוקר, בערב, אכל סנדוויץ'. באו, היה לו איזה נהג, בא לקח אותו, נו, למסור שיעור. רבע ל-12 בימים מקבל טלפון, אני רואה אותו על הצד, מופיע עליה על הצד. רבי פלוני, מה שלומך? וואה, רב אסף, מכילה על השעה וזה, מה קרה? אמרתי, תשמע, אני אך שמונה בערב, אכלתי סנדוויץ' עם שקשוקה, אני יודע מה. תראה, למה לא הזמנת אותי? כן, שקשוקה זה פרווה. חריפה. לא, צריך משהו בשרי. מנגל. הוא אכל, אומר, תשמע, טוב, באתי לברך ברכת המזון, אשתי בדיוק דיברה איתי, שתיתי, פתאום הוא בא פה וברב, הרב, הרב, מאחרים כבר, הצעירים חכים, נותן שיעור מוסר. אומר, ירדתי, לא ברך ברכת המזון, ירדתי, הלכתי, מסר את השיעור, אתה, פלפולים שלו, אתה, עד שחזרתי. רבע 12 בלילה. אומר, אני בערך ברכת המזון, כמה זמן עבר? לא. 9, 10, 11, 3 שעות וחצי. הוא סבע. אמר, תגיד לי, אתה עדיין סבע, מחמוד לך שאתה רעב. אומר לי, בטח סבע, אני לא... אין, אני אוכל סבע חבל הזמן. סבע מוחית סבע. אמרתי לו... מוחית, אבל לא כחקורי בטר. אתה סבע, הוא מתערב מחמוד את האכילה. אמר לי, בטח אני שבע, אפוא תפסתי כל הער, ואני אפילו עד אחד שתיים, הכל. רגע, ואם היה... תעשה להם אחרונים, וערב ברכת המזון, שלום וליטו. ואם היה הפוך... אפילו 3:30, אמרתי לו. היה אכל צהריים בשעה 3. נו. 6:30 נזכה שלא בירך. כן. הוא שבע או רעב באותה שעה? תלוי. לא טוב, הבן אדם. לא, אני שואל, למה? מבחינת אדם... תלוי בן אדם, לא, ביום אדם אוכל בשלוש עד 6:30 כבר מתחיל לרעב. תלוי מי זה, זה לא... זה לא כמו בלילה, לא אוכל הכל הלילה, זה לא דומה. כן, אבל זה תלוי באדם. החלט של הלילה לא דומה ליום. כן, אבל זה תלוי באדם. כל אדם משהו הוא. באדם, נכון, תלוי באדם. זה קצת לא נשמע לי. גדולה נגיד, הגדולה, אתה צהריים לא צריך לאכול כלום. נכון. יש לו שום צורך. בטח, ודאי. לא חולך ענקית פעמים בבוקר, אתה צהריים לא צריך לאכול כלום, אתה עושה בוקר. לא ענקית, מדברים על סטנדרט, לא ענקית. לא משנה, אחת. מדברים על סטנדרט, על סטנדרט. לא מדבר לך, ענקית זה מה שיוצא דופן, הסטנדרט. נכון, ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם שהכל נדבר. אמן. מה לך אמרו, שאם עובר 72 דקות הוא לא... זה רק, זה הלכה שהיא לימות המשיח, רק אם אדם יאכל והוא לא יהיה שבע,
עד 32 דקות, ואין כמעט מציאות כזאת בדור. כל אדם שהוא אוכל, הוא אוכל בשביל להיות שבע. רק דבר את האנשים לחוצים. אדם שהוא איש עסקים, אכל מנה שווארמה, באמצע חצי פיתה, הוא עדיין רעב, הוא לא שבע. הזניקו אותו, עזב את הכל, ברח, לא יודע מה קרה. אז 32 דקות. אבל יש מצב בשוק. הבנת מה אני אומר? כן, אבל יש דעות כאלה. לא, אני אומר, אם אתה שבע, אין דעה של 72 דקות ושבע. אין דבר כזה. אם אתה שבע, אין 72 דקות. מצב בשוק. יש שעות לברך. כבוד הרב, מצב בשוק, מזמינים משוער, מעבדת הכל. בבגץ השוער. שלושה אנשים, כל אחד שליש, יש בזה שיעור בקעת המזון. אוקיי. אכל סבא, צריך פעם יאללה. סבא, איזה סבא, איך סבא? משליש בגט סבא. זה אפילו... לא הולך, מה? בסדר. אז יש לי 2 דקות. זהו. בסדר. שלושה אנשים על בגט מי סבא? האוזן תוסבע אולי. נראה לי שזה נדיר שאדם סובע. זה לא... סובע זה יכול שקשה לפעמים לחום. לא, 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 זה אכילה גסה. זה אכילה גסה, אתה מערבר. אדם כזה, השסתום שלו, זה... לא, גם לא בריא. זה הכוונה שלי. גם לא בריא, מה? לא, הבנתי, לא, לא. סביעה, הכוונה, אכלת כדי צורכך, ואתה מרגיש יותר רוצה יותר. כל אחד, רגיל לכמות מסוימת. זה לא, אחד שתי פרוסות. לא, אבל לא רוצה להביא טנק להרים אותו. נכון, מסכים איתך 100%. זה יציקה כבר. נכון, אבל הכוונה שלי, כל אחד יש דרגה אחרת באכילה. נכון, אבל לא שצריכים להרים אותו. שימו לב רבותיי, שימו לב רבותיי. מוגזם. אם, שימו לב, אם אדם... אין דבר כזה. אין יצור כזה על האדמות שתוך 72 דקות, אם הוא סבא, הוא יהיה עוד שפעה, אין דבר כזה. רגע, מה זה הגדרה של סבאה? רגע, אדם נורמלי, בזמן התלמוד, אדם כמה יאוכלים? נגיד לך. מה כמה? פעם בבוקר? ארוחה אחת, נגיד, כל היום. רגע, היום, רגע, היום אוכלים 3 סעודות. בוקר, לא כולם אוכלים גם 3 סעודות, יש כאלה משלישים בצהריים, יש כאלה בערב, יש כאלה אוכלים בוקר, צהריים, וערב סתם אוכלים איזה משהו, סתם פירות, יש כאלה עושים הפוך, כל החלפי הזה שלו. 3 סעודות. אם כדבריך שכל 72 דקות אדם נהיה עוד פעם רעב, הוא היה צריך לאכול כל היום, זה דבר לא הגיוני, אתה מבין? לכן אדם שבדרך כלל שבע, יש לו כמה... מה זה ההגדרה של שבעה? כן, אדם שבע, אוכל. מה זה ההגדרה של שבעה? שבע, מחמת זה, אוכל, יותר לא... לא ייתן לנו הגדרה של שבעה, מה? הנה, שבעה הדבר אחר, הכוונה להשביע רעבונות, או לא רעבונות, זה ההגדרה ככה, זה ההגדרה של שבעה? כן. אני עדיין לא אמרתי. אומר מרן רבותיי, שימו לב, שימו, אין לי מה יש להסביר. גוף פי, סעיף ב', אומר מרן, שימו לב. אני בחיים לא מגיע לסביעה, בחיים. צריך שהשמיע על האוכלם. סור, מה? אני אוכל להגיע לסביעה, אני חושב שאני כבר, אני זה, כבר כזה אצל פטר. ואם לא ישמיע על האוזנם, אומר מרן, מעדין, יצא. ובלבד שהוציא בשפתיו. אומר השולחן ערוך, מי שמדרך ברכת המזון, חייב לפי ההלכה מה לעשות, להשמיע על האוזניים. ברוך אתה השם, גם בתפילה צריך לשמוע על אוזניים, לפי הפשט, לפי המקובלים לא, לפי הפשט כן, ודרך אגב יש משמע על אוזניים בתפילה, צריך להיזהר שמי שלעדך לא ישמע על אוזניים. וואי וואי וואי, כמו איזה מכונת כביסה אתה מרגיש את האדום. אם שיתרקל, אתה לא זוכר איפה אני נמצא, תדע לך, אתה יכול לעקור באמצע התפילה. ולערום מקום? בטח, מצווה אפילו הייתי אומר. מצווה, אין, זה לא הורס לך את כל התפילה שלך. כבודו הזכיר לי בדיחה. תעקור, כן, תעקור את המקום, תעקור, ותלך למקום אחר, כי מי שעושה את זה, דרך אגב, הוא יוצא שכור בהפסדו. אנשים לא מבינים, להבין. כבודו הזכיר לי בדיחה, איזה בעל זה, קלה לי אשתו נחש. נחש, שם לה בקברים וזה, אני יודע, שתשתעשע, אני יודע, לקחה את הנחש איתה בזה, כל פעם עושה, מה עשה, לקחה סכין, חתכה אותו לחד, חתכה דיכול. בא בעלה בערב, אומר לה, מה זה? אני אומר, אני לא רוצה אף ייצור בעולם שלי להגיד לי, ששש. לא רוצה להגיד, אתה רואה? מציע. אז ברכת המזון מעדין, צריך להשמיע על האוזניים. אם לא השמעת על האוזניים, בירכת, ברוך. בדיעבד יצא. עכשיו שימו לב, אם לא השמיע בכלל, עשה בלב, ככה. לב לא, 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 לא. בעיניים. לא, לא יצא. לב זה העיניים, כן, ככה. לא יצא, בטח שלא. לא, לא, לא. מעדין? לא. יצא. לא יצא. יש מי שאומר שירור כדיבור דמי. עזוב, להלכה לא יצא, נקודה. לא יצא להלכה. תגיד לי, יש לי שאלה אליך. אם אני עכשיו, לא, אני פלוני, נכנס לנחיות, יצא נטל ידיים. הוא הולך, תחבר אשר יצר, נכון? הוא מסתכל על הפדק של אשר יצר, עושה ככה.
מה אתה משווה את זה לזה? אני שואל אותך. אני לא? יצא ידי חובה. איך? יצא. הלכה למעשה, ערעור לאבקי דיבור דמי. יצא, למה? זה מדי רבנן וזה מדאורייתא. מה קשה? אבל איך זה יצא? אם ערעור לאבקי דיבור, אם ערעור זה לא כמו דיבור. מדאורייתא זה משהו אחר, מדי רבנן זה משהו. תגיד לי למה. למה? זה מדי רבנן וזה מדאורייתא. למה? אתה לא מסביר לי את הלמה. מה זה למה? אם תגיד לי, כשאני מערער זה כמו דיבור, זה מחלוקת בגמרא. יש את רבין, אבל רב חזקה. תלוי באיזה סיטואציה. ערעור זה כמו דיבור. תלוי באיזה סיטואציה, תלוי בנסיבות בשטח. שם זה משהו אחר, עוד רגע נגיד. תלוי מה הסיטואציה, מה הנסיבות בשטח. זה לא כללי. לפי הרמב״ם, והריאז, והסמד, ערעור כדיבור דם. לפי הרמב״ם, מי שערער את ברכת המזון, ככה, לפי הרמב״ם. רק בעיניים, בלב. מה הרמב"ם יצא ידי חובה? לפי רוב הראשונים, כן, ודעת מרן השונות ככה, ערעור לאו כדיבור דמה. ערעור זה לא כמו דיבור. ואם הוא יער מה הדין, הוא לא יצא. בא ומר, אומר הגאון משנה ברורה, וזה מעתיק, כי דעת הגאון הרב עובדיה. אם אדם ערער ברכת המזון בליבו, נכנס למחלוקת פוסקים. מחלוקת. אם זה דברים שמדי רבנן, כמו אשר יצר, זה מחלוקת, ספק, ספק דה רבנן, לכולה יצא. זה מה שאמרתי. ברכת המזון, ניסית להגיד, ברכת המזון, שזה דה אורייתא מה הדין, ספק, ספק דה אורייתא לחומרה. עכשיו שים לב, אם הוא אדם חולה עכשיו, מרגיש לו טוב, ככה וזה, הביאו לו לאכול, חולה. הוא לא קשה לו לב, הוא אומר את זה בלב. הוא יוצא או לא יוצא? הוא יחס למסכים, מה? הוא יכול לברך... אז פטרו אותו, מה? אז הוא רוצה משהו לפחות, מה? הוא פטור? הלב, הוא יוצא? רגע, הוא פטור? איך זה? הוא פטור, הוא פטור, הוא פטור בכלל מלברך. בכל יש שיח סביעה, בכל יש שיח סביעה. מה זה? בכל יש שיח סביעה. סבא, אכל עכשיו סבא, רגיש קצת טוב, אכל קשה לו. אומר המשנה ברורה. ואם מחמת אוכל או אונס, אחר ברך ברכת המזון בליבו יצא. למה יצא? אומר כי הערעור שלו זה הדיבור שלו עכשיו. אדם שהוא אנוס, הערעור לא חוצה בפה, הוא אנוס. אה, הוא לא יכול להוציא, פשוט, מה? הבנתם? לא, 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 מה זה חולה? איך יעשה? לא יוכל. מה זה? לא, קצת חולה, אז הוא לא יכול לדבר. מה זה, קצת חולה? יכול להיות יותר לא, קשה לו, יש כאלה קשה להם. האדם שמקבל אינפוזיה צריך לברך? זונדה, זונדה. זונדה, איזה שאלה יפה שאלת, אתה יודע מה? פוזיה או זונדה? זונדה, אני יודע, אוכל לך. לא, יש לו. גם אתה עוזב לו, זה דרך אדם. יפה מאוד, מה אתם אומרים? אדם שקיבל עירוי או דרך זונדה. עירוי בטוח שלו. לא יודע, זונדה מכינים אותו. זונדה, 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 יש מחלוקת לפוסקים. איך עלה לך את השאלה הזאת? לא יודע, אני חושב הפוך על מה שאתה מדבר. יפה מאוד. אתה מבין? סימן, יפה מאוד. ככה. יפה מאוד. זונדה, יש מחלוקת? מה אתם אומרים? העירוי, לא. תזכיר לי, אדם שאכל בסבא והקיט מה שאכל, עוד רגע אני אדון גם בזה. מה אתם אומרים, רבותיי? זונדה. מברך או לא מברך? לא מברך, לא. למה לא? לא ראיתי את הכל. זונדה, הוציא את הכל. שימו לב מה מותר. לא, הוא דיבר על אוכל רגיל. זה מה זונדה, אתה עכשיו מערב עכשיו תוך כדי דיבור. אומר הרב, כן? מי שתחבו לו שפורפרת לקיבה, והוא ניזון משם, או מי שניזון על ידי מכשירים שונים, אין לו לברך ברכת הנהני, לא ברכה ראשונה ולא ברכה אחרונה. בסדר, זה נהני, אין בעיה. בכלל, בכלל, אומר. ברכת המזון. אומר, כאילו, פלפל פוצח הנעת גונה נתניו, להלכה הרב כותב שלו, עכשיו שימו לב. שאל אותי יהודי בליל שבת קודש, שאלה בשבת למחרת, שאלה נפלאה ביותר. הוא אומר, הוא היה בליל שבת, והם ישבו על השולחן, אשתו בהיריון. טוב, זה כבר אומר הרבה דברים. הוא אומר, הם אכלו, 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 סבעו, גם היא סבעה. הוא היה עובר ברכת המזון. הוא כבר ברך. היא באה לברך ברכת המזון. צירה. אה? מה, לצירה? לא, לא. הרגישה בחילות. נשים בהיריון שלהם בחילות בשבועות הראשונים. פלטה את הכל. הוא אומר, הוא מכה את כל מה שאחר. לא, לא צורך. הוא אומר, היא תברך ברכת המזון? לא. לא. למה לא? אבל אחיך נהנה, אחיך נהנה. למה לא יחזקה? אחיך זה עד אותך בשולחן. לא הבנתי. היא אכלה פה ואת כל השולחן יחד. תחנה, אז מה? אכלה דגים, אכלה לחם, אכלה בשר. עדיין היא לא סבעה, היא לא סבעה. אתה פותר אותה מלברך? כן. יחזקה? מתי? באותו רגע? אכלה, אכלה, הכל בסדר. פלטה באותו רגע? מה יש בזה? באותו רגע? אחרי 20 דקות. קודם כל, אם כן, זה רק מדי רבנה, כי היא לא סבעה.
הוא רוצה את הכל, אז כבר זה עוד הרבה. אם אני מרגישה סבירה, אבל היא נהנתה מהאוכל, זאת אומרת, אחיך, הגרון, הטעם, היא נהנתה. זה שזה יצא, זה יכול לצאת גם לך שירותי. אחיך, הברכה הראשונה. ברכה ראשונה היא ברכה. אני אתן לכם יותר שתבינו אותי יותר. היא התחילה לאכול. ובום, מקיעה. נו. מה זה? כל בחומר, אומר הרב, כל בחומר שלא תברך. תשמע טוב, אומר הגאון הרב עובדיה ככה, תשמעו טוב, זה כתוב על קדושי הרב עובדיה, מביא את זה בחדש, הוא כותב ככה. תגיד לי, אדם שאכל עכשיו, לא משנה מה שהוא אוכל, אם הוא יקיד כל מה שהוא אוכל, לא חצי או קצת, יקיד כל מה שהוא אוכל. תגידו לי, עוד חצי שעה, 20 דקות, הוא יהיה רעב או לא? יכול להיות, אין לו כלום בבטן, מה הוא יסבע? אומר העובדיה, זה דומה לאדם שאכל ושבע ולא עבר ברכת המזון ונתעכל לו המזון שבמעב. עכשיו מה היה הדין? הוא הפסיד ברכת המזון, אומר גם פה. נכון. לפי ה... לא משנה, אבל אומר... המציאות בשטח. אומר, המציאות היא, אומר הרב, שהיא הפסידה את ברכת המזון כי אין לה על מה לברך, כי הציעה את הכל. הבנת? הרי אדם שאכל ושבע צריך לברך ברכת המזון. אם הוא שכח ואחרי 4 שעות נזכר, ועכשיו הוא לא שבע, הוא כבר עוד פעם רעב. למה לא? למה? כי אין לו על מה לברך, הוא רעב, אין לו על מה לברך. הוא אומר, אבל גם פה. היא הציעה כיה את הכל, מה הדין? אין לו על מה לברך. מה זה? היא לא מברכת מאונס. מאונס היא לא מברכת. מאונס. היא ממשיכה לך, אז אין שאלה, אז היא תוכל, ואז תברך, אין בעיה. יפה, אז מה שהיא לא רוצה, אז תברך. הכוונה שהיא הפסיקה, מעבר הזמן. עזוב, נתראות. היא לא רוצה לברך. אז מה היא עשתה עם המוצי שהיא ברכה? מה זה? היא ברכה המוצי. ברכה המוצי, בסדר, דיברתי על ברכת המזון. ברכה המוצי, ברכה המוצי. ברכת המזון מעדין. רבע. שלום ולתראות. אז הוא לא אולי נחייב אותה שב-12 בלילה, שתוכל עוד פעם מסעודת שבת, כי היא הגיעה את מה שאכלה. התשובה, בוא נגיד, יכולה, בוא נגיד. למה, התשובה, אני לא יודעת, לא, היא יצאה את החובה, למה? כי למה פותרים אותה לברך ברכת המזון? לא כי לא אכלה, היא אכלה! אבל זה דומה למי שאכל והתעכל לו המזון שבמעב, הבנת? אדם דוגמה שסעד סעודת שבת, לא עשה ברכת המזון. יצא את זה לסעודת שבת? כן, כן. מה הקשר תכף אכלתי. זה שלא ברב, זה הברב קשר. דרך אגב, יש לי שאלה אליכם. כן. נראה מי יענה לי. תגידו לי, סעודת ליל שבת, אם אני אוכל מזונות, כוס קפה ועוגה, אני יוצא את החובה? זה הזוי, אבל סתם נשאר. בדיעבד כן. זה מה יש לך? עזוב, אתה מדבר איתי על הבנה. מתאים לי עכשיו, יש לי את כל הסופר פתוח, אני לא רוצה, רוצה לאכול מזונות. בשבת? בליל שבת, כן. סופר פתוח בליל שבת? יש לי הבית, כל האוכל שבעולם. מה אתה אומר? בדיעבד כן. לא. עכשיו לא יצא, כך אומר מרן. למה? סוף סימן ראשון דלת, אי אפשר. למה? שנייה. שבת בבוקר, לא רוצה לאכול סעודת שבת בבוקר, סעודה שנייה לא רוצה, רוצה לאכול כוס קפה. זה מה שאני רוצה, לא רוצה לאכול. מה הדין? בבוקר יצא. מה הדין? בבוקר יצא. אומר מרן לא יצא. לא יצא. סוכן אורך מפורש, וסימן ראשון דלת, אני אקרא לכם את זה עכשיו. סעודה הזו בשל שחרית אי אפשר לעשותה בלא פעם. עכשיו שים לב. סעודה שלישית. באתי כוס קפה ועוגה, אחת המזונות, שאלת השאלות, מה ההבדל בין סעודה ראשונה ושנייה שחייב פת, סעודה שלישית שחייב פת, אבל אם אתה עושה את זה במזונות אתה יוצא את החובה. אין לו מקום, הוא אכל מספיק בצהריים, אין לו מקום לדחוף יותר, אז הוא אוכל משהו... רגע, למה, מה ההבדל בסעודות? אבל בסטפ אותי, מה אמרת? תגיד שוב פעם מה אמרת? אמרתי שאין לו כבר מקום מארוחת צהריים שהוא אכל, הוא יתמלא, הגיע לסעודה שלישית, כבר אין לו מקום, הוא רוצה חתיכה קטנה של עוגה בכדי לצאת ידי חובה. ככה נראה לי, אני לא יודע. אכילה גסה. אבל בסטפות הוא לא אומר. זכית לכוון לגאון הגדול הרב תוספת שבת מביא אותם משנה ברורה. טעם דעה זו שמותר לאכול סעודה שלישית על ידי בזונות, כיוון שאין דרך לאכול סעודה שלישית לתיאבון. סגי באחי. יפה מאוד. למה סעודה שלישית הקלו איתך במזונות? סעודה ראשונה לא, סעודה שנייה לא, סעודה שלישית כי אפשר, למה?
דרך בני האדם, אומר הרב, כן, דרך לאכול סעודה שלישית לטעמו. סעודה שלישית, תראה אנשים, אתה מוציא להם את הנשמה. נכון. תחל מאיזו, המוציא, אה, קשה לי, אני אנוס. אז סתם זה רב. אז בסדר. בסדר. אני גם תקצור. אני אהיה בעיה סעודה רביעית, היה לי קשה. באמת. אוי, מביא לי. משהו קשה, אני אוכל עודה, אוכל משהו קטן. כן. באמת. לא, אבל גם עודה, ראית משכל. שקיד לא מעט, תניח רגע, אל תוכל של השנייה יותר מדי. עצור, מה לעשות? מה? לא, אנחנו מעניין. יש כאלה לעצור. הנה, אמר לי, השבוע זה יהודי. לא, אתה אוכל באחד, זה לא בזמן. בסעודה בשעה אחת בצהריים, תגידי, אתה נורמלי? אחד בצהריים, אחד בצהריים סעודת שנייה של יום שבת? למה? אנחנו בתשע בבוקר אוכלים סעודה שנייה, סעודה שלישית, אני אוכל אותה לתאבון יותר מסעודה ראשונה, או שנייה. בסדר, למה? הרוב האנשים היום משתמשו, למה? אוכל, נהנה, בשבת, הוא בשבת, אחד בצהריים יחזקאל פותח לסעודה, חוות ידיים, מבלע את החמין עם הבשר, הבשר של השון נתקע לו בשסתומים שם, הוא לא יכול לזוז, חדר תאותו גמור, אפילו ספק ברכת המזון עשה, ספק לא עשה, ואז החכם שלנו, הוא רק התחיל בשעה אחת, עושה בשתיים, ואז החכם שלנו בשעה שלוש, איפה אני זה, מה זה, אתה בידיים עבדת סעודה שלישית. זה לא טוב בכלל, גרי מה? אתה יכול לעשות היום סעודה שנייה או ששתיים? לכתחיל צריך לעשות משמעות הרמב״ם שסעודה שנייה צריכה להיות קודם חצות. אתה מבין? זה לא מעקב, אבל לכתחילה קודם חצות. עכשיו שימו לב. ואז מה קורה לבן אדם? הוא לא יכול לאכול סעודה שלישית, חבל. לאכול סעודה במזונות זה הפסד גמור, זה לקחת להחליף מיליון במנה, ב-100 שקל. כן, חבל סתם. מתי אתה לאכול סעודה שנייה? אף לא הבנתי את זה. מתי אתה סיימת להתפלל בשבת בבוקר? בערך בעשר. עשר זה נורמלי. תשע וחצי זה מציע. תשע וחצי זה מציע. תשע וחצי זה מציע. לא השיעור, התפילה. תשע וחצי, שבע אתה מתחיל עם תשע וחצי, נכון? כן, משהו כזה. מצוין. אתה חוזר הביתה? אנחנו אוכלים כמו שעון. חוזר הביתה. 11 טרק יושבים ואוכלים. אתה חוזר הביתה, בשעה 10:15 אתה יושב לאכול. 11 אתה מסיים את האוכל, 12, 1, 2, 3, 4, 5 שעות יש לך. 5 שעות יש לך. בין לבין, אל תסדול את כל מה שיש לך במקרר. לא, זה לעצור. כן, תטעם פה, תטעם שם. רים את הקו, אוכל שדם. נגמר הסיפור, תגיע רעי משם זה. נכון. תדעו לכם, מי שירגיל עצמו, אני משתדל, לא תמיד זוכה, תלוי בסייע דשמיה עם הבנות, מתי הם אותי, מתי לא. אבל אני משתדל לקום בנץ במשבת בבוקר שחרית. אתה מתפעל בנץ, אתה מגיע הביתה ברבע ל-8:00, סעודת שבת. תענוג. אני אומר לך, זה גם טוב, פת שחרית. מחיית על הג'חנון. אני אומר לך, הקובנה, כן. הקובנה. מה זה? אשתך לא קשה לה כזה. לא הפוך, היא שמחה, כל מה שבעלה עושה, היא הולכת אחרי בעלה. כן? היא שמחה בטוב לבב, שאלתי, היא הפוך, היא מבסוטית. כן, אני גם עושה להם הבנות. ואז אחרי זה, קובנה. 9, 10, 11. שורים שיותר מוכר ביש, אחד. יש לי זמן, כל השבת, לפניי. תפענו חצבל בית כנסת. 10:45, צער בעלי חיים, מה אתם עושים? הוא מנגן. ני, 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 נשמע, רוצה לך את הנשמה דרך הנשמע את כל חיים, נבין? מצער אותך, ואיפה? את פלו שם, לא צריך את פלו שם. יש כאלה שאוהבים את זה. יש כאלה, כן, לא צריך, אנחנו לא אוהבים את זה, אנחנו לא אוהבים, רחוק מהם, לא רוצים. קצר בקולר. והרמה כתב, הרמה בסימן כמדומני, רש פה א', כן? אומר הרמה, כן? כן. אומר הרמה, יש להעריך ולהנעים בזמירות, אומר הרמה, ואין למחות במעריך בהם, אף על פי שהמוחה מכוון משום ביטול תורה, או זרוע. אל תמחה קיום הערך, אבל מקום מקום בשבת ביום טוב, לא יעריך יותר מדי. לא. לא ימשוך אותך. אם מגבירים את היותר מדי, כל אחד יש לו הבנה אחרת יותר מדי, לא? זה חסי. אבל לפעמים אני שואל את עצמי, אני אומר, מה אנחנו יודעים לבדוד סוג של תפילה של זה או ההוא? אנחנו לא מסוגלים בדברים האלה. לא מסוגלים להעריך סוג של... תגיד לי, יש לי שאלה. פתיחת ההיכל. לא. צריכה להיות כמה דקות, לא רבע שעה. לא רבע שעה. זה כן. מי שבאח אבותינו, אברהם יצחק ויעקב, ואח את כל החיילים, ואח קודם כל לומדי התורה, את החיילים, את כל עם ישראל, שלום ולהתראות, בריך שמד, אמרי על מה, מי שבאח עם אותנו, אבותינו, תן גס. לא עכשיו כל אחד יבוא, מי שבאח, תשבו כולם בצד. פתיחת אחת רבע שעה, מה זה? דיבורים, דברים לא טובים. נכון, אסור. פתחת אחת, תקטצי את הספר תורה, תמחירות קצר.
אריית רביעי, 100. יש מישהו? עוד יש מישהו? עוד יש... יאללה, כבר ציין כבר 100 מולך. תגיד, מי שבא שלום, אתה מבין? ואומר לקוצרים, השם ימכם. בפרט בתפילה של בבוקר, מדברים אנשים, מביאים צרות, דברים, צרות צרות לעולם. כל הגזרות, מאיפה זה? בוא, משם. את הכנסת זה בית השם. מה זה? טוב, יש כאלה יגידו לך, תשמע, אני לא הייתי, אני לא זה. תעשה ביום שבת, תעשה קצר. זריז, עלייה ראשונה, עלייה שנייה, קצר. כן, 50, פעם ראשונה, שנייה, אל תן להם צ'אנסים. אני שמעתי תימנים אחרים, תימנים אחרים יום לפני, זה נכון? נכון, נכון. כן, כן. מעולה זה, שתראה זה. בוא נקרא, מה, מה? הייתי באחת המסעדות באשקלון אתמול. הוא יודע, הוא רגוע, הוא בא, על מוכן הוא בא. יש שם פסוק על הקיר, וזכרת את השם אלוקיך, כי הוא נותן לך כוח לעשות חיל. פסוק הזה על הקיר, דברים, בדברים לא יודע איפה. טוב, משהו פסוק. רבותיי, אומרת התורה הקדושה, אני אגיד לכם איזה משהו, כן, איזה פרשה אנחנו? כתיסה. כתיסה. פתחתי את הצווה, טוב. למה ראשון ושני ארוכות הפרשה? למה? באמת? תשובה פשוטה. שם חטא העגל. מי חטא בחטא העגל? כהן ישראל, לא נותנים לישראל לעלות בחטא העגל, זה כהן ולוי עולים בעלי חיים. איזה חידוש נפלא, איפה קראת אותו? הוא בעצמו, מה? אנליטי, מה? מתוק מדבש, וואי וואי. ייצור עצמי, למה לא? איזה יופי. מדהים, בוא נתן לך גם שזה אביב. אומרת התורה הקדושה, מדבר אדוני למשה לאמור, כי תישא את ראש מני ישראל וכו'. כן, אומרת התורה הקדושה, זה ייתנו כל העובר על הפקודים מחצית השקל בשקל הקודש. אומר רש"י הקדוש, רבותיי בוא נראה. זה כן, מחצית השקל בשקל הקודש במשקל השקל וכו'. אומר רש"י, כן, רגע, כי תישא. זה ייתנו, אומר רש"י, הראה לו כמין מטבע של אש ומשקלה מחצית השקל, צריך לדעת כמה זה שוקל, ואמר לו, מי הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, כזה ייתנו, מטבע של אש. אתה יכול לדעת מטבע של אש? לא. יש לך? לא. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו דבר כביכול שלא מציאותי בשבילנו, שאומר לו, שמע, אני קורא את רש"י, הראה לו כמין מטבע של אש ומשקלה מחצית השקל, ואמר לו כזה ייתנו. מי? איזה כזה ייתנו? אם תראה לי מטבע רגילה, מטבע של זהב, מטבע של כסף, שנחושת, טוב, נשתדל, נביא את הכסף. הוא לא אמר זה, הוא לא אמר זה. אמר לו כזה, כזה ולא זה. ייתנו. מה זה כזה? כמו זה, אותו דבר. לא זה, לא זה. למה לא? כזה. כזה ולא זה. תגיד לי, אתה רוצה למחוק את רש"י? כזה הוא אומר. הראה לו כמין מטבע של אש, ברוך איפה אתה. אבל אמר לו כזה ולא זה. מה זה? מה זה? מה? תביא לי כוס כזאת. יפה מאוד. תביא לי כוס כזאת. יפה מאוד. לא. תביא לי כוס כזאת. לא, הורה לה של אש, נכון? תביא לי כוס כזאת. רגע, אתה מדבר לעצמך. הורה לך. תשמע. אומר, כזה איתנו. יש בחצר עוד הילה. חומר, ולא מש. חומר, כמו חצות. למה לא? אין מציאות. לא ידעו להגיד. לא, אין מציאות. אין מציאות. אומר, כזה. הורה לו של אש. אבל פה, הוא ראה לו ממש. תראה, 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 אכלס. אז הוא מתכפר לו. או, בואי תשמע, יפה מאוד. אתה לא מבין מה אני אומר, אתה לא מבין. מה אומר לך זה 100% אלה, תשמע אותו טוב. אמר לו משה רבנו, לקדוש ברוך הוא למשה רבנו, הראה לו מטבע של אש, אתה יודע מה הוא רמז לו? הכוונה כשאתה נותן אש לאהבה מהסכמה. תן בהתלהבות. לא, אני ככה, אני מתבייש מאחרים. כזה, נותן כזה, הכוונה אש, הכוונה בהתלהבות. כשאתה נותן צדקה, זאת אומרת, הוא צודק בפירוש שלו. לא, שילוב. כזה הכוונה, תביא לי כזה, אבל אין לי כזה. הוא אומר, לא, אין הכוונה כזה, הכוונה. באש, הכוונה תביא בהתלהבות, אני רומס לך להביא את הצדקה. בסדר, אבל זה... יש בן אדם... זה מוסר לאדם, שאדם, אתה מדבר, אתה יודע, מדבר עם אנשים על הוראות קבע. אתה אומר, חבר'ה, תשמעו טוב, יש לי זה פתאום המגיד שאומר, חבר'ה, אתם שומעים לגבי איזו ישיבה, איך שאתה אומר איזו ישיבה אחת, אתם יכולים, איך שאתה מדבר על הוראות קבע? כולם קמים. לא, אתה אומר, כולם קמים. למה? למה? קשה, אדם, ממון, למה קוראים לו דמים? כסף, קוראים לו דמים, למה? זה הדם של האדם. אדם מדבר איתו על כסף, קשה הוא להוציא, זה חלק ממנו, זה חפצה מהאדם, אנחנו קוראים לו קוראים לזה דמים. מחד מכיסו. אמר הקדוש ברוך הוא, שאתה נותן לי צדקה, שאתה נותן לי שקל, תן לי אותו בהתלהבות. כשאדם נותן צדקה מתלהבות מכל הלב, אתה מנוסה את זה נטו לשם שמיים. אומר, תראה במילה מחצית השקל, מחצית. באמצע מה יש? מת חי. צדיק. חטא יוד?
אתה קרוב לצדקה, אתה חי. אתה רחוק, ממתף, אתה מת. מת חי. זה המתח, זה המעצה שקל, זה הזה. עכשיו שימו לב רבותיי. עכשיו לא סיעדים, מי שענה לעזה, זה מה ש... כמה? בלי נדע. דמים, כמה דמים? אומרת התורה, כמה דמים? שימו לב רבותיי. ויאמר אדוני אל משה, קח לך סמים, נטף, ושחלת וחלבנה, סמים ולבונה זקה, בד בבד יהיה. מה זה חלבנה? בחרה. איך קוראים לה חלבנה, אתם יודעים? חידון. חלבנה, איך קוראים לה? זה בוסם של החרה. איך קוראים לה? גלבנה, אומר השם. אני אקרא לכם את זה עוד רגע. מה זה החלבנה? בוסם של החורה, וקוראים לו גלבנה. ומנעה כתוב בין שם המנעה כתורת. תגיד לי, לא מנתי, אתה לוקח ג'יפה, מכיר שאני אומר את זה. כן. שם מתוך כל הדבר, הטוב הזה. כן. קל לך סמים, הנה אחד אמר לי, הם סמים, קל לך סמים. אתה יודע מה, אתה משוגע, אתה לגמרי. זה לא, אתה יודע מה, הולך בו, שחקת ימינה. כן, שאלה, סמים ולבנה זקה, אבל... הולך אתה מתחיל בינה. זה כמו שתגיד, לאבדי חס ושלום, אתה עכשיו לוקח, מכין איזה עוגה טובה, טעימה, אתה יודע מה? תשים איזה חתכת בוץ מבעוס. בוץ, זה טוב. שים בפנים, יאנו, אני עוד מעט... לא רוצה להגיד לך דברים, לא קלקל לך את התאבון. מה הלך פה? מה, למה זה ככה? אולי זה כמו ארבעת המינים? למה זה ככה? מה זה למה? לסמל שעם ישראל... אומר רשי, בוא תשמע רמה רשי כותב ברוח הקודש, בוא תשמע את הקושיה ואחר קבל את התירוץ. עם ישראל. אומר רשי, ומנעה כתוב בן סיימנה כתורת ללמדנו, שלא יקל בעינינו לצרף עמנו, באגודת תעניותינו ותפילתנו את פושעי ישראל שיהיו נמנים עמנו. חילה. אומר רשי, תשמע טוב, שאתה מתפלל על גשם, שאתה מביא את כולם, ואתה רואה איזה פושע נכנס בית כנסת, איזה מישהו דיסקוטק, איזה מישהו בוא נידות, איזה משהו, שלא יקל בעיניך לצרף אותו בתפילות. סליחה? מחילה, מחילה, לא הבנתי. כשאתה רוצה להוריד גשם או שאתה מתענה, מי אתה צריך להביא? את התותחים? את הצדיקים? את האנשים שאין עליהם אין קטגור נעשה סנגור. הם יורידו גשם לעם ישראל. הם יבטלו את הגזרות. אומר רש"י לא, שלא יקל בעיניך לצרף את פושעי ישראל לתפילותינו. למה? יש לו זכות בו רשע. באיזה זכות רשע הולך דיסקוטקים? זה מידה כנגד מידה. בחילה, רשע הזה הולך דיסקוטקים, רוקד כל היום, אוכל סמים, נותן בוקסים, דוקר אנשים. מידה כנגד מידה פה. רגע, הרב כותב מפורש, עד כזה עולה שליח ציבור, פסול מיות שליח ציבור. שונות אחריו אמן. זה מידה כנגד. אומר, רגע, אומר רש"י, שלא יקל, באיזה יקל, תעיף אותו. בוא, תודה מה, אני חייב יותר, אל דבר איתו, לא משנה, לא נבזה אותו. אבל שלא יקל בעינינו, מי בכלל פושעי ישראל? הוא אומר פושעים, הוא לא אומר איזה אדם שלא שומע תורה מצוות. פושעי ישראל, לא יקל בעינינו לצרף אותו איתנו בתפילות? מי אתה בכלל? עוף מפה בכלל, הלוואי שלא היית נכנס לפה. בואי נדעות, הולך כל היום, נוסע באוטו בשבת, עושה פיפיו, שורף את כל התורה כולה, בא רש"י ואומר כן, שלא יהיה קל בעינינו לצרף את זה. למה שלא יהיה קשה בעינינו? למה קל? קל בעינינו זה בסדר. קל בעינינו, הכוונה שלא לך קלות, קלות הדעת. מה זה זה? מה זה? יש לבחות, זה הכוונה, יש לבחות. תעיף אותו, איך עם זאתי, זה נוסע בשבת, איך? שאלה שלא צודק. זה עם תער, אבל השאלה שלא צודק, יגיד קשה, מה זה קל? שלא יהיה קל בעינינו כוונה. קל בעינינו כוונה. שיהיה קשה. לא. שיהיה קשה, שלא יהיה קל, השאלה יהיה קשה. לא, אבל הוא מובן. מתוך לא יהיה קל בעיניך, אז מה? יהיה קשה בעיניך. לא. ככה זה מובן, מה לא? שלא יהיה קל בעינינו כוונה שלא. כמה שאלות יובל, שאני אשכח אותו. יש לו שבוע שלם. טוב, אני אתם רוצים תשובה? בואו תשמעו אותו מהתשובה. נראה שאני לא יודע על מוד רש"י, אתה יודע, תהיה חשוב. זה מידה כנגד מידה, זה... אומר העיקר שפתי חכמים, שימו לב רבותיי, איזה בומבה מה הולך פה. אומר שפתי חכמים, זה לא יאומן, אומר לך מה שכתוב פה, סעיף קטן, אומר ככה. אתה יודע למה שלא יקל בעינינו? כדי שיראה הקדוש ברוך הוא, שאפילו הפושעים ישובו בתשובה וירחם עלינו. מה כתוב? הוא אומר שאתה מביא בן אדם, נכנס בית הכנסת, התפלל פושע! נוסע בשבת! אומר שפתי החכמים, אותו יהודי שנוסע בשבת, נכנס לבית הכנסת, אתה אומר לו תוציא את הספר תורה, תעשה פתיחת האחד, אתה אומר לו תעלה לקדיש, תעלה מן יש מרבה, תגיד קריאת שמע, תפלל 18? אומר תדע לך בורא עולם בזכותו רחם על כולם, למה? אומר בורא עולם אותך אני מכיר, ברוך עם הזקן מפה עד אוסטרליה, וגם אותי הוא מכיר עם הכובע והעניינים, אתה לא צריך אתכם, אני שומע אתכם כל יום. יש לי ילד רחוק, זרוק, שנה שלמה לא שמעתי אותו, לא תפילי, לא זה, לא כלום. השמיעני את קולך, כי קולך ערום, איך נבני, מת לשמוע אותו. אומר שפתי החכמים בפירוש רש"י,
אם הוא יתקרב לבית הכנסת ויתחיל להתפעל להגיד אמן יש מרבה, הוא יאור את מידת הרחיים בשמיים, בורונה מחכה לשמוע אותו, בזכותו תקבל את הגואל. הבנתם את העומק של הדבר? אומר בן אדם זלזל, איזה חילוני, מה יכול לעשות? נשאר אוף מפה, לא נכון, אתה לא יודע מה זה. אצל בורא עולם החילוני הזה זה כמו בן. כולם, בנים אתם נשאר לוקחים, לא כתוב בתורה. סליחה, סליחה, אבל אם הוא מחלל שבת בפרסיה, זה בעיה, לא? מה בעיה? לא בעיה? מה זאת אומרת? בעיה שהוא לא להיות שליח ציבור. לא, אבל גם הוא עולה לתורה או משהו כזה. לא הבנת. אתה מביא מחלל שבת בפרסיה? אז זה בעיה. רגע, נותן לו לפתוח את האחד, אתה יודע מה אתה עושה לו? אתה מקרב אותו. יכול להיות שהוא יתפס. הרי אתה לא חלל, רגע. נכון, אני לא חולה חס וחלילה. לא שליח ציבור. לא, אני לא חולה. נכנס בית הכנסת, תעשה פתיחת ההיכל, דברים כלילים, תרים את הספר תורה, תגביה. הוא מתלהב, פתאום עונה אמן יש מרבה. עושה דברים כאלה, מה קורה? בורא עולם רואה את זה, בורא עולם רחם עלינו. תבינו את היסוד. אנשים רואים, זה החילוני, זה לא נכון. הפוך, אם תתקרב אותו גם בורא עולם ישמח בך. תתקרב אותו. אדם נוסע בשבת, לא בא 10 שנה לבית כנסת, פתאום הגיע, אתה מקרב אותו דרך בורא עולם שמח בזה? אתה אומר, לא, מה הוא, מי הוא, מה חייב? לא נכון, זה שקר. הפוך, האמת, שבורא עולם שמח יותר מאיתנו, אנחנו כבר קרובים אליו. זה כמו, אתן תן לסבר לכם את האוזן. זה כמו משפחה, תמיד יש איזה כבשה שחורה, איזה ילד כזה. שירותים. עושה בלגן. כל בית זה שירותים. כן. אז ההוא, כן, פתאום, איזה מבחן אחד, בלה קיבל 96. וואו, אבא שלא כמו טבס. מה, אבא, אני כל מבחן 100, בקושי נשיקה עליך אתה נותן לי. זה 96, שרמת אותו בזמור את התורה, שעושה מושן עם זה בני ישראל, מה אתה? אבל לא, זה תמיד, 96 שלו, זה כמו, תמיד. 908. תמיד, זה בורא עולם, חבר'ה, אתם לא מבינים, זה המתמטיקה של העולם הזה. אני לא אומר עכשיו שתלכו ותחזירו, אבל אני אומר, יש לך את זה שכן, בוא איתי להתפלל, בוא ככה, אתה יודע, אתם איזה דיבור ככה. הצלחת, זכית, בורא עולם, אני מברך אותך אלף ברוך. כן, רבי יובל, תגיד את ההלכות זריז. לא, לא נכיר אותך. תסתכל, מותר להסתכל בספר טלפונים כדי לבדוק כתובת של אדם מסוים. אין מה זה איסור משום גזירת שטרי אדיוטות. אדם לעשות בטלפון שטרי אדיוט, נכון, צודק, שטרי אדיוט. למה זה לא אסור? הרי יש פה כתובות, יש פה טלפונים, כל הדברים של איסור. למה הוא מותר? אולי צורך מצווה, אולי הרב דיבר שם על צורך מצווה. לא כתוב שם. כן? אז אולי אין בזה כתוביות, אין בזה הרבה... רק דבר שהוא סיפור דברים על תמונה. אולי רק דבר שהוא סיפור דברים על תמונה, כמו שמפורט בסימן ש סיפטת זין שם, שרק דבר שהוא סיפור דברים, התמונה זה לגזרת שרתי דעות, אבל פה זה רק מספרים, אין בזה איסור. אם אני רוצה לדעת כתובת במעטפה שהוא שלח לי, אני יכול להעין במעטפה הזאת? לפתוח אותה בשבת? לא, לא. לפתוחה כבר? מבחוץ, מבחוץ, מבחוץ. אתה רוצה לראות את הכתובת? כן, אפשר, אתה יכול לראות את הכתובת. כן, רק אתה תוציא בפה. זה חורות, אתה יודע. שלא תוציא את הבול. כן. למה אני אצטרך לבוא? הוא כבר חתום. כן. בהלכת גיון פסור לקרוא... אסור לקרוא בשעות מכתבים מגרות שלום או כתב ברכה לשנה טובה. כן, זה... מכתב שהגיע אדם בשבת ולא קרוא עדיין, מותר לעיין בו בשבת לגבי להוציא משפתיו, שיתכן מכתב הוא דבר שיש בו צורך היום או צורך הגוף. כן. מה זה צורך הגוף? מה הגדלת צורך הגוף? צריך, דבר שאתה צריך אותו עכשיו, קיבלת מכתב. הוא כתב לך מכתב, אולי הוא צריך... כן, אולי איזה דבר שהוא לרפואה, דבר שאתה צריך אותו לרפואה, היום זה לא מצוי הדבר הזה, אבל אם אולי יש בו צורך גוף הכוונה לרפואה, אתה מבין? רפואה? כן, עכשיו סינו, והוא לא אמר לך לקרוא בקרוא, אמר לך לקרוא, לערער בלב. כי בלב יש פוסטים שום שמותר לך תחילה בבית יוסף, זה כתוב שיש ראשונים שום תחילה מותר, לכן אפשר להקל בדבר הזה. בסדר? ברוך הבא לעולם, אמן ואמן. יש מניין? לא. רבי חנניה. יש? יש, רבי חטוב. ברוכים תהיו לשם.